שלום, אני נחמה שור, מאתר סודות מחדר התפירה. אני מומחית בטכניקות וטריקים בתפירה ויצירה. אז אני רוצה להראות לך איך אני חותכת מהר את כל החתיכות כשמדובר בבד כותנה. מה שאני עושה, זה הבד שלי. אז אני מודדת צד אחד. אני משתדלת בדרך כלל לנצל את החתיכה שלי כמה שיותר, אז אני בדרך כלל לוקחת את החתיכה ואני מסתכלת מה האורך שלה ולוקחת את הרוחב מהחלק הקצר. כי פה זה לא כל כך משנה האורך של הבד, הרוחב של הבד. אז אני לוקחת סרגל ואני בודקת אני קודם כל בודקת, מסמנת לעצמי איפה האורך שלה. ואני לוקחת את הסכין חיתוך, אבל אפשר לעשות את זה גם עם מספריים. ואני לוקחת, עושה חריץ קטנצ'יק. אני עושה חריץ קטנצ'יק בצורה מעונחת, ואז 3, 4 פשוט קורעת. אז יש לי חתיכה מלבנית מסודרת, ועכשיו אני רק צריכה לראות את האורך שלה. ושוב אני לוקחת את זה ואני מסתכלת איפה האורך. אני אראה לך עכשיו, אני עושה את זה גם עם מספריים קטנות, אני עושה את זה עם קוצץ, אני עושה את זה מה שיוצא לי באותו רגע. ויש לי את החתיכה צ'יק צ'ק. עכשיו, מה היתרון? כשאת חותכת הרבה חתיכות, אז הרבה פעמים יש לך רוחב שהוא מתאים לכמה חתיכות, ורק האורך שלו משתנה או הפוך. אז נגיד אם יש לך חתיכות של 15 על 10, 15 על 5, 15 על, לא יודעת, 25, אז את קודם כל קורעת רצועה מאוד ארוכה של 15 סנטימטר, ואז את מתחילה לחלק אותה לפי ה-10, 5 וכו' למה שאת צריכה. עכשיו, אם יש לך דוגמה שאת רוצה את הכיוון שלה, אז שם את צריכה להסתכל שאת באמת חותכת בכיוון הנכון, אבל את יכולה לחתוך את זה בצורה כזאת, כל בד שהוא אריג בעצם. כל בד שהוא בעצם אריג, את יכולה לחתוך בצורה הזאת. ואני רוצה בינתיים להזמין אותך להמשיך להסתובב כאן באתר, ואם עוד לא עשית את זה, אז להירשם לוובינרים.